יש כאן את הסיבוב. היי! ועכשיו לדייק. יש פה הבדלי רמות. אבל דאק! אני מרגיש שאני... זה בשבילי נפון. אני מכאן תוקף סקיב, לוקח את הבלימה, בזהירות, לתוך הרגל שלו. עכשיו הקטע כתוב, וזה לא מסמלט, שעוטף את האצבע על היערי ונשען לכיוון הזה. הם מתחילים לחפש! בני זוג הרנדורי, אוהב את הבזהירות! לכבד אחד את השני, לשמור אחד על השני! מוכנים? מתחילים ישר ביוקומן, וכל הזמן שבעולם להחזיק את זה, כי הוא לכיוון שלי, נכון? יש לי כל הזמן של העולם להחזיק. אומר, אתה עובד ככה, במקום הזה, פאק, תופסים את הדבר הזה, עושים את כל הסיבוב. בסדר? ועכשיו נתתי חופש לבריאה.